סרטון למען כבדי ראייה. עוני נבחר כנושא שכל הבלוגרים בעולם נתבקשו לכתוב עליו בתאריך 15/10/2008. להלן תרומתי הצנועה לבקשת בלוג אקשן דיי פוברטי. תודה לשני בלוגרים שהביאו לתשומת ליבי על קיומו של פרויקט הבלוגרים, ירון פלדברג, קורינה. לדעתי האישית, אחת הדרכים להגדיר עוני מחלה על כל המשמעויות הנגזרות ממנה. בבואנו לטפל במחלה, חשוב לבחון מה גורם למחלה, לטעמי, הן הפרט, הן החברה והן המדינה. מי החולה, לטעמי, הן הפרט, הן החברה והן המדינה. דרכי ריפוי ומניעה, אני בחרתי לא לחכות לכל המלומדים והחוקרים. אני התחלתי לייצר ולתת ללא תמורה את התרופה. עמותת כמוך. כרגע פס ייצור קטן, אבל אתם תקבעו את גודלו ומשך הזמן. אתר של עמותת כמוך זה כמוך.org. עמותת כמוך מהווה אחד הפתרונות שאינם באים במקום אחריותה של המדינה. זו אחריות פרטית של כל אחד מאיתנו כלפי הפרטים האחרים בחברה. תיאורטית לא ניתן להתווכח. מעשית ימים יגידו. אז קדימה, מוזמנים להתחיל. לא צריך להמתין לשאר הפתרונות. בואו לאתר של עמותת כמוך, כמוך.org. מועדים לשמחה. מאחל שהרעב, הן הפיזי והן הרוחני, יהיה רק סיוט דמיוני שמזכיר לנו שלשם אף אחד לא רוצה להגיע. דודו שיחליט קודם לעשות ואחר כך לדבר ממקום של תקווה.